עברנו לילה, לא ישנו. מכירים את המצב, עיר של הרבה מאוד ילדים, משפחות שנשים התעלמנו, ילדים יתומים. הרבה מאוד ילדים ראו את הדבר הזה, יש הרבה מאוד ילדי משפחה שהם קרובים. צריך לטפל באירוע הזה. כרגע מטפלים לשחרר את הנפטרים ולהביא אותם לקבורה עוד לפני שבת, לטפל בקברים, לטפל בכל מה שצריך. כל ילד שרוצה יכול ללכת לבתי ספר, מחכים שם אנשי מקצוע, עובדים סוציאליים, פסיכולוגים. זה לא זמן לתלהם, זה לא זמן לצעוק, זה זמן להביא את הנפטרים מנוחה נכונה בדרך כבוד, ואחרי זה יש זמן לחשבונות. דיברת על הטיפול של במשפחות, אותם אנשים שראו, איך אתם בעירייה נערכים? יש לנו פה דבר ראשון מאות מתנדבים, מי כעמך ישראל, ראינו את זה, תושבים, מתנדבים. מעבר לכך יש עשרות עובדים סוציאליים ופסיכולוגים, כולם פרוסים פה, במוסדות, עם המשפחות, מהדקה שזה קרה, כבר היו בבתים עוד לפני שנתנו הודעה רשמית מי הם הנפטרים. היו, דיברו איתם, אני אישית דיברתי עם אנשים וליוויתי אותם תוך כדי מהלך הבשורה. זהו. גם צריכים... הנשיא מתקשר לך לפני זמן קצר. נכון, מתקשר, הוא בירך הרבה מאוד אנשים, באמת, ראשי ערים, הנשיא, הרבה מתקשרים. צריך לראות כרגע איך עוברים את הדבר הזה. ואתה אומר, הביקורת הזאת שיש עכשיו על המשטרה שלא הגיעה בזמן, שלא הייתה פה, זה לא הזמן. אני רוצה להגיד לך שיש לנו פה משטרה נפלאה. יש פה שיטור עירוני של העירייה שהם שוטרים, פקח. צוות גדול מאוד, מאז הפיגועים ברחבי הארץ תגברו מאוד את השוטרים פה. זה עיר בתוך קו הירוק. בסוף כשיבינו מה היה פה, יבינו שזה לא עוזר זה או דבר אחר. זה אירוע, זה מעט השם הדבר, אירוע לא פשוט, אירוע מאוד מאוד כואב. צריך לטפל בזה, רק לסבר את האוזן, בכל רחוב פה יש 2-3 מוסדות, ובכל מוסד יש מאבטח עם נשק. למטה בפארק היו מאבטחים, אחד הפצועים הקשים, הוא מאבטח עם נשק, שאני יחסתי מול את הנשק שלו, שבאמצע המאבק זה הוא אף ממנו. זה הנתון כרגע.